מחכה שנראה את ההגרלה. כן, וגם במפגש הקודם, וואן, האמריקאית החדשה של חיפה לא הייתה, היא רק זה שחקה ארבעה משחקים עם הקבוצה, ככה שגם ההשתלבות שלה מאוד מעניין. פורדית, 1.85 מטר, חזקה מאוד, יהיה מעניין לראות דווקא בזרות, הרכב דומה מאוד לחיפה, עם שתי פורדיות דומיננטיות ויעילות מאוד. נשים לדרך, חיפה עם הכדור הראשון, איכשהו בסופו של דבר זה מגיע שם פנימה לקריסטל וון. ואני רואה, פאפה, אני מסתכלת על האנרגיות של צ'לסי אופקינס, בכלל, שנה מדהימה שלה, וצ'לסי כבר איתנו עשור, פחות או יותר. ותראי איזה מאצ'אפ מעניין, צ'לסי אופקינס על ג'ני סים. ג'ני סים זה ביי פאר, באמת, עונה פשוט חלומית, מהממת, פנטסטית, מדהימה. ומעניין שדווקא צ'לסי אופקינס, שקטנה יותר בגובה מן הסתם, אבל אם יש עוד חיית כדורסל, זאת אחת נגד השנייה, וזה מצ'אפ סופר מעניין. וואו, ויכולתם לראות את זה כבר בשני המהלכים הראשונים, גם את המהירות של אופקינס, גם בצד השני, סימס שפשוט עשתה הכל, היא נתנה אסיסט, לא נכנס לסל, היא לקחה ריבאונד ראשון, החטיאה, לקחה את הריבאונד של עצמה, ובסוף עשתה מזה שתי נקודות, מגיעה לכאן אחרי משחק מפלצתי בגביע עם טריפל דאבל, אגב, היא גם עשתה טריפל דאבל במפגש בין שתי הקבוצות בליגה. שעוד שחקנית שידועה בלעשות טריפל דאבל, אם זאת צ'לסי אופקינס שפה מולה, אז בכלל שתי השחקניות האלה באמת יהיה סופר מעניין, אבל ג'ני סימס באמת אין מילים, אין מה להגיד, אני מניחה שנדבר עליה עוד כל כך הרבה במהלך המשחק. אטינגר בינתיים עושה הכל נכון, הכדור לא נכנס, את נתקעה, אבל הלכה טוב לתוך הסל, ועכשיו אופקינס. צעדים. קצת שם היא בבלה, קיבלה כדור ברניס מוסבי, מה שאומרים לנגוח אותו פנימה. גם היא הופתעה מהמסירה של אופקינס ועשתה פה צעדים, אבל שוב, חיפה, כיאה לחיפה, רצה כל הזמן, מצפיפה מאוד, אנחנו רואים גם בסוג של פולקורט פרס פה, לנסות לעכב את ראשון, כי גם ראשון היא קבוצה שרצה. בכלל המון דברים מאוד דומים בין שתי הקבוצות האלה. עכשיו, זה לא רק לעכב, אם יש דבר אחד שהוא שונה בין שתי הקבוצות האלה, זה עניין של רכזת טבעית. כן. חיפה בנויה על רכזת טבעית, צ'לסי אופקינס, תודעת, מה שנקרא, שנה כזאת, שנה אחרת, את זה אי אפשר לקחת ממנה. ראשון לציון בעצם בלי רכזת טבעית, ועד עכשיו זה עובד לה מצוין. צריך לשים את הדברים על השולחן. חיפה באה לאתגר את זה קצת עם הלחץ שהיא עושה על הובלת הכדור, ועם העובדה שהיא באמת מנסה ככה לבחון את העצבים של אטינגר הצעירה. אופקינס בינתיים דרך האמצע, זה בחוץ, דקאיה כהן על הריבאונד. אז הנה ג'ני סימס מתחילה את המשחק עם ארבע הנקודות הראשונות של ראשון. לא מפתיע יותר מדי, יש לומר. אופקינס. קסטן, הולכת יפה פנימה. יפה מאוד. כן, ניסיון פשוט וטוב של חיפה. מוסבי עם השתי נקודות. מוסבי, כל הניסיון שלה היא וטרן כל כך, המון המון ניסיון, הנה איזה יופי. וזה בדיוק מה שאת דיברת עליו. שנכון שג'ני סימס מדהימה והיא עושה הכל על המגרש, אבל צ'לסי אופקינס שמלחיצה את ג'ני סימס, יהיה מאוד קשה לג'ני סימס לכדרר ככה. וראינו את זה עכשיו. סימס עכשיו. ציפה לגמרי לבד, אבל לוקח זמן עד שהמסירה מגיעה אליה. שוב אטינגר. מאבד את הכדור הזה, אבל מגיעה האחרונה של חיפה. יש שם איזושהי טענה, אולי... שעון. כן, שעון צריך לרדת לשבע. עומד כרגע על 14, אבל לא הייתה זריקה לסל. או יותר נכון, לא היה כדור שפגע בטבעת. זה מה שחשוב. בלוק עכשיו, אל כהן, צריכה לשים לב לשעון, משחקים על ג'ני סימס, שנייה לזרוק, לא רואה שעון. ראשון משחקת עדיין את ה-14. ראשון לציון, דעתי, כבר עם שלושה עיבודי כדור בשלוש הדקות הראשונות של המשחק. כן. בכלל, מאבדות יחסית הרבה. אגב, רק ג'ני סימס, היא בעצמה מאבדת כמעט 7.5 כדורים למשחק, שזה המון, אבל היא גם מנסה הרבה, והיא עושה הרבה דברים על המגרש. אבל ראשון צריכה להיזהר במיוחד היום. שוב, גם פה במגרש הביתי של חיפה יהיה מאוד מאוד קשה. חיפה תעניש כל פעם שראשון תאבד. זינגר עם זריקה טובה לשלוש, למרות שהכדור לא נכנס. ראשון לציון כל הזמן רצה, אטינגר.
שנקרא, עוקצים ויוצאים, מטינגר עכשיו מנסה מעבר לקשת, זה גם בחוץ, כדור חוזר אצל הופקינס, יש לה את מובון בצד אחד, מוסבי בצד השני. שלס, טקסטבוק, כמו שבסקטבול 101, צ'לסי הופקינס, פשוט 3-1 בראשון, חייבת לרדת להגנה, יש זריקה לסל, שתי שחקניות חייבות לעוף להגנה, כי אם יהיה ריבאונד רחוק, זה סל קל. כן, ראשון גם צריכה למצוא עוד מישהי חוץ מסימס, הנה ג'ני סימס. אגב, גם שתי הנקודות האלה של בלוק הם על ג'ני סימס, כן? בסדר, אבל זה לא ישתנה, זה מה שהביא את ראשון לאן שהוא הגיע, אבל מסכימה איתך, גם ציפל, אטינגר מוצאת את עצמה יחסית לבד, כי יש המון לחץ גם על ציפל, גם על סימס וגם על שתי אמריקאיות. עוד מישהי חייבת פה להתעורר. הופקינס לגמרי לבד, נשריקה לעבירה של כהן על הופקינס, מה שתשלח אותה לשלוש זריקות. כהן קצת מצילה, בראשון מתכננים חילוף ראשון, אולי ציפל, שתכלס לא ממש נכנסה למשחק, עוד מעט נראה. דוריאן דהן, סוויץ' לא במקום אטינגר, וזה חילוף מעניין, כי אטינגר אולי הייתה היחידה שעזרה בהובלת הכדור לסימס מתחילת המשחק, וחיפה לוחצת. זו החלטה של זיו ארז בעצם להוציא אותה, ללכת על הרכב יותר גבוה, פחות מכדרר, החלטה מעניינת. כן, יהיה גם קשה, בוא נראה איך חיפה מסתדרת עם ההרכב הגבוה. אני רואה את אלון על המגרש, גרדית מאוד נמוכה, אולי תצטרך לשמור על דן סוויץ'. יש פה מיסמצ'ים משני הכיוונים, לא חושבת שציפל צריכה לרדת, ציפל, את יודעת, עונה פנטסטית. גם זיו ארז יודע שהוא צריך אותה מאוד, אם הוא רוצה לצלח את המשחק הזה. אוקיי, זמן נגד בשלוש הזריקות, ואנחנו עם 11-6 למערכות מחיפה. הנה ציפל, סוף סוף נגיעה ראשונה שלה בכדור, בלוק עולה לשלוש. סימס שוב שם באזור, אבל גם הופקינס, כדי לירד את הכדור הזה, הישר לידיים של ציפל עם חטיפה טובה. ואן סוויץ' לבד. כדור הולך אליה, לתוך הטבעת. רעיון יפה, גג יפה לא פחות של מוסבי. גג יפה של מוסבי, ואהבתי את זה, שדן סוויץ' לא ישר לקחה את הזריקה כשהיא רק עלתה, היא צריכה להתקיף את הטבעת. היא תלמד, היא צעירה, היא תלמד אולי לעשות הטעיה, שתי רגליים, להקפיץ את השחקנית ויכנס עם כניסת כוח. חיפה לוחצת בקושי ראשון, מצליחה להכניס כדור פנימה. עכשיו הולכים על סימס. אם אין עזרה, יש לה יתרון שם בגובה, על הופקינס. כדור לא טוב שלה, ותשמעי, בינתיים השפן הזה של עמרי צירלין עושה את העבודה. כן, לגמרי, לגמרי, לחץ על סימס, גם אם היא, יש לה כבר, מצליחה לקלוע קצת מהנקודות של ראשון, אבל עדיין קשה לה מאוד היום. אני מסתכלת על ראשון בכלל, עם כמות עיבודי הכדור, כולל העיבוד הזה האחרון של, של סימס. ואגב, הופקינס, מבחינת כושר גופני, גם אחת השחקניות היחידות שיכולה 40 דקות לשמור באינטנסיביות על כוכבת של צד אחד, ושזה לא יפגע באינטנסיבות ההתקפית שיש לה בצד השני. 40 דקות, מורן, מה זה, את מביטה בערכה, זה צעד 48, 50 דקות קל. חילוף נוסף בחיפה, דור כיוף עכשיו על המגרש. סימס. דהן סוויץ', איזה יופי של כדור וציפל. צ'קה, שמי, כבר דיברנו על זה. שבניגוד להרבה שחקניות, היא אוהבת השלשות מהפינות, וגם יודעת לשים אותן בפנים. אוהבת את השלשות, ואם היא מוצאת עצמה שנייה לבד, זה סל. מוסבי, איזה יעילה, איזה שחקנית, היא תופסת עמדה, היא לא עושה משהו, את יודעת, שעכשיו לא ראינו, היא פשוט עושה כדורסל טוב ויעיל, וחיפה יודעת להשתמש במצוין. שמי, עונה נעדרת לברניס מוסבי. יש לה 23 נקודות, כמעט 10 כדורים חוזרים. בוא נגיד שאם הליגה לא הייתה כל כך דומיננטית על ידי ג'ני סימס, אז מוסבי ללא ספק הייתה יכולה גם אפילו להתמודד על תור שחקנית העונה בשלב הזה, נקרא לזה. אבל ללא ספק בין השחקניות הבולטות ביותר שיש לנו בליגה. כן, ובאמת האיזון הזה בין רכזת טבעית וכל כך טובה כמו צ'לסי הופקינס ומוסבי, שחקנית פנים, חכמה, יעילה מאוד. זה מצוין. כדור הזה קצת שקוף מדי, ציפל קורט אותו, ועכשיו רון עושה את העבירה. לא, השריקה היא נגד אלון. שתיהן היו באזור, שהיה לו קיבלה את השריקה.
סך הכל עבירה ראשונה של חיפה מתחילת המשחק, וזה לא שהמשחק לא אינטנסיבי. הנה דוגמה לזה שמשחק יכול להיות מאוד אינטנסיבי, גם בלי שהוא יעברות. סימס עכשיו מחכה לחסימה שם של כהן. יש חילופים, דהן סוויץ' עוברת שם את קיוף, מוציאה את ציפל, עכשיו בצד השני. זה בחוץ, כהן שם על אופנסיב ריבאונד. מצליחה להוציא את העבירה של מוסבי. דהן סוויץ', שני מהלכים מאוד מאוד טובים שלה, חודרת לאמצע, מצליחה לעבור את השחקנית שלה ומוצאת את ציפל בפינה. עכשיו זה לא נכנס, אבל זה מהלך כדורסל שהוא נכון. בסוף סוף כהן פה מהאופנסיב ריבאונד יכולה להכניס את עצמה למשחק. אם יש משהו שמרגיש בראשון, זה זה שחוץ מג'ני סים, שהיא סופר דומיננטית, וציפל בשתי דקות האחרונות, גם כהן וגם בלו, לא מרגישים אותם כל כך, ואולי העונשין הזה יכול לעזור לכהן להיכנס למשחק. אגב, אמרתי רק שתי עבירות בחיפה, אבל שתיהן כרגע של אותה שחקנית, של שי אלון שעלתה מהספסל. יכולתם לראות ברקע את המקומות האחרונים כאן במגרש מתמלאים. תענו. שנו... אולם מלא, אולם לא גדול, יש לומר את האמת, ואולי אתה יודעת, הגיע הזמן של חיפה, בטח עם מה שהיא מציגה בשנים האחרונות, יהיה אולם קצת יותר גדול, עם יותר מיציע אחד. אבל פול האוס באחד המשחקים שלנו, בתקופת הקורונה, עם כל מה שקורה מסביב, זה בהחלט משהו להתכבד בו. פשוט תענוג, מורן, אני אקח קטן ומלא, any day, על גדול ורק. פשוט תענו כיף, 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 בטוח לשחקניות, כיף לשחק מול אולם מלא בועדים, וגם לנו כמובן לשדר משחק כזה כשיש אווירת כדורסל, פשוט תענו. ציפל עכשיו מובילה את הכדור, אנחנו יודעים שהיא יכולה, ראינו אותה, יאללה, עושה ציפל. את זה. יאללה, ציפל! אוי, דהן סוויץ', עם ההחטאה, ריבאונד חוזר אליה, וגם זה בחוץ. שם עשתה הכל נכון במהלך הזה, חוץ מטופות דה בול אין דה בסקט, וזו גם הסיבה שזיו ארז כאן לידינו מוחה להן כפיים. מוסבי, וואו, שהגיע את עצמה למצב. בדיוק רציתי להגיד מהלך קודם שראשון עושה טוב, היא מצליחה לצמצם טוב את ההגנה על מוסבי ולהקשות עליה, אבל עכשיו על ארבע שחקניות מוסבי בפיידאווי שמאלה שמה באמת סל מטורף, וזה אין להגנה מה לעשות. בצד השני ראשון מגיעה, את יודעת, ללאפים, אבל לא מצליחה בינתיים לייצר נקודות. העבירה היא של בלוק. פשוט עושה חילוף כפול, מחזירה גם את קסם ואת זינגר, אלון יורדת לנוח, גם בון... זאת אומרת, הרכב עוד יותר נמוך עכשיו, וזה כאמור מול ההרכב הגבוה של ראשון. מוסבי, הגבוה, נמוך, כל עוד יש לך את מוסבי שם באזור, את יכולה להיות רגועה, 8 נקודות יש לה כבר עם 4 מ-5 מהשדה. שש הפרש חיפה, ועוד עיבוד כדור. אופקינס, מוסבי רצה איתה ביחד, אופקינס הפעם מנסה לבד, לא מאפיין אותה. כן. לא, היא כועסת על עצמה לדעתי, היא קיבלה עכשיו עבירה טכנית, היא אמרה פאק, אני לא יודעת, לי זה הרגיש כאילו היא בעיקר על עצמה, יכול להיות שהשופט אלי מרון, זה שופט מאוד בכיר ומנוסה, טען שהטענה הייתה אליו על זה שהוא לא שרק שם את העבירה. אני לא חושבת שצ'לסי אופקינס צריכה לצעוק the F word, כמו שאומרים, לא אליה ולא זה. יכולה להבין את השריקה שלו, ויכול להיות שזה היה באמת כלפי עצמה, אבל בכלל אני חייבת להגיד לך שכל כך צ'לסי אופקינס מדהימה, והחטיפה שראינו עכשיו, ראינו... היא לא באמת מקבלת, אגב, את הכבוד שהרבה שחקניות ותיקות בליגה הזאת, בקנה מידה שלה, היו מקבלות על זה שריקה. אני יודעת שזה מאוד מאוד מתסכל אותה, אבל היא צריכה להמשיך ללחוץ להיות אגרסיבית ככה. כן, מסכימה לחלוטין. חיפה חייבת אותה במשחק הזה. כהן, דהן סוויץ', וואו, מכל הזריקות, זאת הייתה הזריקה הכי קשה, ודווקא זאת הייתה היחידה שנכנסה בהתקפות האחרונות של ראשון. כן, אבל אני אוהבת את דהן סוויץ', שהיא לא רק עומדת על השלושה, היא זזה בלי כדור, ובאמת ההגנה של חיפה מצמצמת על כהן שמקבל את הכדור, ולכן גם דהן סוויץ' וגם ציפל מקבלות, מוצאות את עצמם לבד בפינה, והנה פה... מוסבי מקבלת עבירה תוקפת מאוד כועסת, ככה, כן. שוב, יש מצב שהם לא היו מקבלים טכנית קודם, היו מקבלים טכנית עכשיו.
מאוד אמוציונלית חיפה. אנחנו אוהבים לראות את זה, זו קבוצה שיודעת שהיא מקום ראשון ובאים כדי לנסות להוריד אותה מהמקום הראשון. והיא רוצה לשמור על הפסגה. תשמעי, יש לה שחקניות שהן גיימריות. מוזגי, אופקינס, הן גיימריות. גיימריות זה שחקניות שלא משנה מה עכשיו, אימון, משחק, הן רוצות לנצח, לא משנה מה, כמובן, מקום ראשון, וכל מה שמתלווה לזה, משחק של מקום ראשון מול מקום שני, ועבירות כאלה עוד אפשר לקבל. זריקה של דאן סוויץ' הפעם לא טובה. זינגר, יש לה כבר את ציפל שמחכה שם, וון שמתמקמת בצבע מול סימס. בון, הקבוצה בחיפה מאוד מאוזנת, יש שם את אופקינס רכזת, מוסבי, שחקנים פנים, מטרה, ובון שאת יודעת, היא כזה פורדית שעושה הכל, עכשיו מוסבי על הספסל, אז פתאום הכדורים הולכים לבון, וזה יפה מאוד. וזה מה שבצד השני יש בראשון לציון, ג'ני סימס, אחת ויחידה, אז היו כמה דקות שהיא ככה נתנה לאחרות לשחק. עכשיו מרגישה, לוקחת את הכדור הזה, הולכת שם מול שלוש ומצליחה להוציא שם מהלך של אד וואן. כן, אז סימס מדהימה, אין מה להגיד, וראשון, יודעת, 19-16, הכל בסדר, אין פה זה, אבל ראשון לא משחקת כל כך טוב, זה רבע שהוא לא של כדורסל יותר כל כך טוב, בעיקר ג'ני סימס מאוד דומיננטית, אבל לטווח הארוך, ג'ני סימס את שלה תעשה, את המספרים שלה היא תגיע, את הכמות זריקות היא תיקח, שאלה באיזה אחוזים כמובן, אבל היא את שלה תעשה. הראשון לא יכולה לנצח היום רק אם ג'ני סימס עושה את שלה, היא צריכה גם את שאר הבנות בקבוצה. וון, מוסבי עכשיו חזרה, מנסה שם להתמקם מול דוריאן סוויץ'. קסטן לוקחת את הזריקה הזו לשלוש. ראשון ממשיכה לרוץ, ראשון אוהבת לרוץ, גם חיפה אגב, שתי קבוצות שמאוד מאוד אוהבת מגרש פתוח. איזה. וזה אולי מה שראשון הכי אוהבת, השלשות בטרנזישן אופנס, ראינו את זה גם בשבוע שעבר כששידרנו אותם. ועם השלשה הזו, אנחנו מסיימים רבע שהאמת הרגיש כאילו בשליטה של ממש. חיפה, אבל תראו את התוצאה, ממש. יותר שקול מזה לא יכול להיות. בוא תחשבי שראשון החטיאו איזה 4, 3, 4 לאפים, כן, שהיו יכולים להיות להקלות, ממש מסכימה איתך. וזה מבשר נפלאות לנו, שהולך להיות משחק מטורף פה. אבל הנה, אפשר לראות פה תקציר, הנה אקסטרה פאס יפה מאוד של סוויץ' לאדן ציפל, את השלשות מהפינה שהיא אוהבת, אנחנו יודעים. ופה מוסבי, מה נגיד ומה נאמר, סל קשה מאוד, למרות שבאה עזרה. גם פה בקדור, בקדור. פה דן סוויץ' קצת נרדמה בהגנה, ומוסבי את זה לא מסוגלת להחתיא. והנה, חיפה מצמצמת פנימה, ופה דאן סוויץ' סל קשה מאוד שלה מהבייסליין. האמת, אחלה כדורסל, כן, בואי. ממש. בוא נגיד כאילו מעבר לכל מה שאנחנו ככה, התקציר הקטן שאנחנו רואים. משחק עם אנרגיות טובות, ציינת את זה לא מעט, אמרת יש פה הרבה שחקיות שהן גיימריות. כן. ואנחנו במובן הטוב של המילה כמובן, אנחנו באמת נהנים. כן, אפשר לראות פה את הסטטיסטיקה של הרבע הזה, אז ראשון באמת, כן, בזכות ציפל אגב, שתי שלשות של ציפל מעבר לקשת, חיפה עדיין לא מצאה את הטבעת מעבר לקשת. גם לא זורקת הרבה מדי. לא, בהחלט קבוצה שהולכת הרבה יותר פנימה, גם למוסבי וגם לוון, שימי לב, 10 נקודות במתפרצת של חיפה לעומת 0 של ראשון, וזה כמובן גם בגלל העיבודי כדור של ראשון שחיפה מענישה, וגם כמובן שיש לך צ'לסי אופקינס, אין מצב שאת לא תרוצי, גם נקודות בצבע, למרות שראשון גם מגיעות, 10 נקודות בצבע זה לא רע, אבל 16 זה הדומיננטיות של מוסבי ורון. כן, זה בעצם, את יודעת, חוץ משלוש נקודות שהיו מקו העונשין של אופקינס, כל הנקודות הן נקודות בצבע מבחינתה של חיפה. ואגב, יש נתון של נקודות במתפרצת שעושים. מצד שני, בכדורסל של היום, יש גם את מה שנקרא transition offense, שזה מין חצי מתפרצת, ולדעתי אם היינו מקבלים גם את הצד הזה, היינו מגיעים פלוס מינוס למצב שקול יחד עם המתפרצות של חיפה. כן, אם יש משהו שדומה בשתי הקבוצות האלה, זה שתיהן מאוד אוהבות לרוץ, שתיהן מנסות לייצר סלים מהירים. אני חושבת שחיפה קצת יותר מאוזנת בסט אופנס, כי יש לה באמת השחקנית פנים הזאת של בדמות מוסבי מצד שני. תיאת ראשון, יש לה תקלויות, יש לה איומים מעבר לקשת קצת יותר טובים מחיפה, ואני מחכה עכשיו לבלוק, אני מחכה לכהן, שהצטרפו פה לראשון לחגיגה הזאת, כי כרגע זה באמת עדיין one girl show,
ביחד עם ציפר. ובצד השני אני מחכה לישראליות של חיפה, כי כרגע אני מסתכלת בכל 19 הנקודות של חיפה עם שלוש הזרות שלה, ולחיפה יש סגל מאוד מאוזן, סגל משלים טוב. בינתיים קרש נחתה לא טוב, נחתה שם על הרגל, אני מאוד מקווה שהיא לא סובבה את הקרסול. לקחה את הזריקה הזו לשלוש, אני רואה עכשיו את מוסבי באמת במפגן מאוד יפה של ספורטיביות. אפשר ניגשת, רוצה לבוא ולראות. יש חבל, רק נכנסה. כן, לא, נראה לי שזה יהיה בסדר, כן. היא מצליחה לדרוך על הרגל, וזה גם מוטעת. טוב, מבחינתה אולי קצת לנסות לחמם את זה. תמיד נורא מסוכן, הנפילות, בעיקר נפילה על רגל של מישהי אחרת. לא, בסוף מחליטים לעשות את החילוף ואתינגר תחזור במקומה. אגב, בקטע הזה אני חושבת שחיפה, ההיעדר של... שייד? של שייד הוא קצת יותר משמעותי לצורך העניין מאי רווח הייתה יכולה מאוד לעזור בהובלת כדור, אבל שייד בנקודות, 11 נקודות למשחק של שייד בתור ישראלית זה מאוד מאוד משמעותי. בואו עכשיו, תראו את אתינגר שם לוחצת על אופקינס. זה מוביל את חיפה עכשיו לחמש שניות להתקפה, אופקינס מול אתינגר. עזרה שם טובה לריבאונד שכולם קופצות, ויפה לראות נועה אתינגר, תודה, שחקנית צעירה, אנחנו לומדים להכיר אותה, נוגה אתינגר, סליחה, לומדים להכיר אותה יותר ויותר לאורך העונה. בסדר, עושה גם את שאלה קצת בנקודות פה ושם, אבל את יודעת, הובלת כדור, הגנה טובה. תשמעי, שחקנית חמישייה בקבוצת סופר צמרת. אני רואה את קר שכבר כאן לידינו מתכוננת להיכנס עוד מעט שוב, בינתיים עם שנייה על השעון, וואו. זינגר מסתובבת לכיוון מירון ואומרת, מה? הוא מסמן, עשית את זה עם הגוף, בוא נראה, בהילוך החוזר, מה אפשר לראות. כדור שם הגיע לסימס. היה שם תנועה עם הגוף, לא הצליחה לדעתי לגעת אפילו בסימס. זה ממש היה על השעון, זה מתנה גדולה מאוד. זריקת עונשין ראשונה של... לא, סליחה, לא, לא ראשונה. שלישית כבר של ג'ני סימס. כן, ראשון פותחת עם שלוש נקודות את הרבע הזה. אגב, עולה ליתרום סי שלה כרגע במשחק של שלוש נקודות, אבל... לא הפתיע אותי אם לא יהיו פה יתרונות כל כך גבוהים. זינגר. אופקינס. בואו נחשב מול כהן. ראשון לציון, קרש. אופקינס שם נמלטה משריקה לעבירה, והנה סימס באה כטריילר ועושה תוקף. יאללה. בוא נראה, השופטים עומדים, מסתכלים אחד על השני ושורקים עבירת מגנה לדעתי בסופו של דבר לקסטן. כן, אני אשמח לראות את זה שוב. גם אני ראיתי את קסטן קרא עורבת לדבר הזה, מאוד רצה לקבל שם את התוקף. כן, היא זזה, לתוך התנועה של סימס, שריקה נכונה לחלוטין, ואת יודעת, יש לה מורה טובה בבית שתלמד אותה איך לקבל עבירות תוקפת בצורה מסודרת יותר. יש לי הרגשה שהיא גם יודעת, אבל זה היה פה במאית שנייה, טיפה למאוחר מדי, באמת היה בתנועה, זה היה, זאת הייתה שריקה טובה, וראשון רצה ומתקיפה ומלחיצה מאוד את חיפה. ויש לנו פסק זמן ראשון של חיפה, וחיפה באיזשהו מקום קצת משלמת עכשיו את המחיר, שזה שאמרנו שהרבע הראשון הרגישו בשליטה שלה, בכל זאת היא לא הצליחה לסיים אותו עם יתרון. ברבע הזה ראשון ככה קצת למדה לשחק מול הלחץ של חיפה, קצת גם נרגעה מאיבודי כדור שהפנו את תחילת המשחק. כן, ואני חושבת שזה גם משהו התקפי. ראשון מרגיש טיפה בשתי דקות האלה, טיפה ליותר אגרסיבית. ראיתי גם שם השינוי במאצ'אפ, ג'ני סימס על הופקינס, שלפני זה היא הייתה על בלוק, ותאמיני לי, גם ג'ני סימס יכולה להלחיץ את הופקינס, לא רק הופקינס, את ג'ני סימס, ומרגיש טיפה שראשון גם טיפה משחקת הגנה קצת יותר קשוחה ומקשה מאוד על חיפה בסט אופנס. אגב, ג'ני סימס, קבלי כמה מספרים, אוקיי? כן. אין לנו עדיין 12 דקות של כדורסל במשחק, אבל מה יש לנו? יש לנו ככה, 12 נקודות של ג'ני סימס, חמישה כדורים חוזרים, שניים מתוכם בהתקפה, שני אסיסטים, שלושה איבודי כדור וארבע עבירות שהיא כבר סחטה. כלומר, ב-12 דקות זה, את יודעת, כמעט הגיע לממוצע של מה שאנחנו רואים משחקנית לאורך 40. מטורף.
לטוב ולרע. מטורף. בעיקר לטוב. תשמעי, אני ארשה לעצמי להגיד שבשנים האחרונות, היו לנו באמת עונות פשוט פנטסטיות של שחקניות, אפילו הופקינס הייתה על התאונה הזאת עם הטריפלים, עם הטריפלים. היו לנו עונות של שחקניות מאוד מאוד דומיננטיות, עם סטטיסטיקה באמת מפלצתית. מה שמדהים אצל ג'ני סים זה גם שבאמת הוא זה אולי אחד הסטטיסטיקות הכי מפלציות, וגם היא מובילה את הקבוצה שלה לראש הטבלה או מקום שני, לא משנה, להיות קבוצת סתמרת, שבואי, ראשון היא קבוצה, כמה שזיו ארוז עושה עבודה מדהימה שם, ומגדלים שם שחקניות כדורסל על הנייר ראשון, היא לא נבנתה להיות איזה קבוצת צמרת, וג'ני סימס עושה פשוט עבודה יוצאת מן הכלל, גם ברמה האישית שלה וגם ברמה הקבוצתית. ואני עדיין, מבחינתי, תמונת העונה היא ג'ני סימס לוקחת על הכתפיים שלה אחרי הניצחון בתל אביב בשבוע שעבר. את מי זאת הייתה? את רוני גופר, אם כן. אני לא טועה, אחרי שהיא קלה השלשה שהובילה אותה מעבר ל-100. מה שהיא לא תעשה השנה, זאת מבחינתי תמונת העונה כרגע. בעוד אנחנו מדברים עליה עם ההחטאה ל-3, אבל עוד אופנסיב ריבאונד. ותראי, גם ראשון קבוצה ממושמעת. כל השחקניות, וואו, אוקיי, זה קצת פחות ממושמע. אבל עוד פעם, דקאיה כהן, היא לוקחת אופנסיב ריבאונד, היא מחפשת שחקנית חופשית, היא לא מחפשת את המספרים שלה, ובסוף זה עובד, בטח עם הידית של עדן ציפל, שלגמרי בא לשחק היום 3-4 מעבר לקשת. את יודעת מה אני אוהבת בעדן ציפל? שגם לפני זה באופנסיב ריבאונד שהיא לקחה, היא יכולה לקחת את הכדור לסל, היא בטוח השנה במעמד, שגם היא יכולה לעשות מה שהיא רוצה על המגרש. היא לא, היא ממושמעת, היא לא עושה דברים שהיא לא יודעת. ואני מסכימה איתך, ראשון, קבוצה סופר מאומנת. הן כל כך מאומנות, מחפשות אחת לשנייה בצורה יוצאת מן הכלל. ובצד שני חיפה הייתה כל כך צריכה את הנקודות האלה. התחילה תקועה קצת את הרבע, אלה שתי הנקודות הראשונות שלה. ומי אם לא הופקינס חתומה עליהן. אמרתי שההפרש אולי לא יעלה, וואו. עם שני סימס, כאילו. זיו ארז כאן לידינו מחייך ואומר, אתם לא יודעים בכלל מה היא מסוגלת. לא, אני באמת חושבת שהרבה זמן לא ראינו שליטה כל כך דומיננטית של שחקנית שעוד באמת עושה הכל. אופה. רציתי להגיד עכשיו הגנה לא טובה של ראשון ככה, שדי נתנה לקסלן את הדרך לסל, אבל אז באה כהן ואמרה, עד פה. כן, באמת היה פוזיישן הגנתי פחות טוב, אבל זה היופי בראשון השנה. השחקנות מחפות אחת על השנייה, גם בהגנה, וראינו את כהן בא מהוויק סייד, עוזרת על החדירה של קסטן. מוסבי עכשיו, תראי את המלחמה שם של קארש, שלא מוותרת לרגע. מקבלת בסוף גם את השריקה לעבירה, אפשר היה גם לתת פה כדור ביניים. כן, אבל זאת עבירה טובה של קארש. זה כבר היה מהלך קודם ברבע הראשון שמוסבי קיבלה את הבקדור ועשה 2 קלות. עכשיו קארש לא נותנת לה לקבל, לא משנה מה, גם במחיר של עבירה, וזה יפה. אז הנה, שוב, מצליחה לקבל כדור, עזרה שם טובה של ציפל, אלון לבד. זה לא נכנס, חיפה חייבת את הנקודות של הישראליות. אמרתי את זה קודם, אני אגיד את זה שוב. אנחנו כמעט 14 דקות של כדורסל, ואין לה נקודה פרט לשלוש הזרות. כן, ובאמת זה האג'אסמנט ההגנתי המצוין של ראשון, שכל פעם שמוסבי מקבל את הכדור, הוויק סייד עוזב את השחקנית, בא לעזרה והופקינס. אם יש שחקנית שיודעת מתי צריך לתת סל, זאת הופקינס. אגב, דיברנו קודם על ג'ני סימס, אז קבלי את הופקינס. 10 נקודות, 5 אסיסטים ו5 ריבאונדים. יש לי תחושה שזה יהיה אחד המשחקים האלה שבהם יש לך טריפל דאבל מצד אחד וטריפל דאבל מהצד השני. קרב ענקיות. ג'ני סימס וצ'לסי הופקינס, קרב ענקיות. הנה שוב הופקינס קורא את המסירה הזו של קארש. אסור לרגע למצמץ לידה. זינגר לא לקחה את השלשה. דקיה כהן ככה לא התפתתה ומחזיקה שם רגליים טוב. וזה אומר שחיפה תצטרך את זה מסודר. כדור מגיע שם לפינה לזינגר. לא מדויק. גם תמר זינגר נותנת יופי של עונה, אבל צריך להזכיר, מדובר בשחקנית נבחרת נערות, שאומנם דת מאוד בוגרת, וגם ראינו את המשחקת כבר שנה שעברה בדקות טובות בליגה. ובצד השני, מעניין לראות שראשון את כל היתרון שכבר עמד על 9 ברבע הזה, עושה כשעדיין התקפית לפחות, לא בלוק ולא כהן, משמעותיות במשחק הזה. הן עושות הרבה עבודה של ריבאונד והרבה עבודת הגנה. קשה, אבל ברניס מוסבי לא מכירה זריקה קשה השנה. יש פה כמה מהלכים, יכולת אישית של שחקניות באמת פנטסטי.
ההפרש יורד לארבע בלבד, איזה יופי, ועבירה של הופקינס. ומי תהיה מעורבת במהלך הזה, אם לא ג'ני סימס. הנה פה פיק אנד רול, טיפול לא טוב של חיפה בפיק אנד רול הזה, גם אין ויק סייד הלפ ובלוק עם אנד וואן יפה. נו, מה נגיד, עוד נחמיא לג'ני סימס, כאילו מה אפשר... את יודעת גם מה מדהים בה? שהיא עושה פשוט הכל. זה לא, את יודעת, היו שחקניות, אוקיי, אז הן היו רכזות מאוד טובות, היו שחקניות פנים מאוד טובות, ג'ני סימס, 1-5, גם בהגנה, גם בהתקפה, פשוט הכל. כן, והנה עכשיו, אוי, לקחת את הבלוק, לקחת את הריבאונד שלה, וגם זה בחוץ, ושים שם במאבק מול 3, וזה יהיה של ראשון. תשמעי, ראשון כרגע, למרות שהמשחק הוא בחיפה, נראית כקבוצה שרוצה קצת יותר, וזה משמעותי, ובעיקר בתחום הזה 12-2, אופנסיב ריבאונד. ואגב, הנתון הזה 12-2 זה לא בגלל שבראשון יש לך איזה שחקנית... עדן ציפל. אוהבת פינות, אמרת, אוהבת שלשות, אוהבת את המשחק. איזה, תדעת, חיפה מזיקה טיימאוט, כי פשוט ראשון השתלטה על המשחק הזה ברבע הזה, והאופנסיב ריבאונד הזה, זה לא בגלל שיש שחקניות יותר גבוהות בראשון, זה בגלל שכולם שם מאוד מאוד מעורבות בהליכה על האופנסיב ריבאונד, וחיפה לא שמה גוף. אם חיפה תסגור לריבאונד, אז את ג'ני סימס לצורך העניין, זה כבר יכול מאוד מאוד לעזור. אבל תדעת, הכל טוב ויפה, אני בטוחה שידובר בטיימאוט פה על סגירה לריבאונד, אבל תדעת שראשון משתלטת ככה על הרבע הזה, וזה מתחיל מאופ, ציפל של תדעת, אין לה, לא זז לה שריר בגוף שהיא לוקחת את השלשות האלה, אז השחקניות גם יודעות כמובן לחפש אותה, וג'ני סימס שגם היא, אין סל שהיא לא יודעת לעשות. ותראי פה, זה פשוט, את יודעת, לא, קבוצה מקום ראשון בליגה לא יכולה לשמור ככה בהוצאה של אאוט, בטוח לא שעדן ציפל עומדת בפינה. את יודעת, זה גם מגרש קטן וביתי, אי אפשר להגיד, כאילו, את רק שמה פה 5 שחקניות כמו שצריך, וכבר סוג של מכסות את כל המגרש, פחות או יותר. עדן ציפל, את יודעת, מפה לשם, אז ג'ני סימס, 12 נקודות לעדן ציפל. 4-6 ל-3. זאת שחקנית שעכשיו צריכה להיות ליד בפנים, היא הולכת לשירותים, הולכים איתה, אז אי אפשר לעזוב אותה היום. וזה, יש לי הרגשה שדיברו על זה בחיפה, כי תת ברבע הזה פשוט השתלטות. ואגב, עוד דבר שמאוד קשה לשחק פה, וחיפה היא קבוצה מאוד מאוד ביתית, ראשון ידע את זה. ראשון בא מנטלית מוכנה למשחק הזה, בידיעה שהולך להיות משחק אגרסיבי, הולך להיות משחק קשה, וזה לא הלחיץ אותה או הפתיע אותה מההתחלה. צירלין לוקח את שני פסקי הזמן שלו בעצם עכשיו, 4 דקות לסוף המחצית. מוסביעים ההחטאה, הכהן כמעט איבדה כדור, אבל לוקחת אותו, ודען סוויץ' חוזרת לשחק. קיוב שם מנסה ללחוץ עליה, וזה חוזר לסימס בתפקיד הרכזת כרגע של ראשון לציון. בדקות שאטינגר עכשיו על הספסל. ראשון לשם שינוי מרגיעה המשחק, זה באמת. שים קצת הגזימה עם הזריקה הזאת. השתעשעת. לא, אבל בוא נגיד, זה לא משחק וזה לא קבוצה להשתעשע מולה, כי בדיוק כמו שראשון רצה מהר ועשתה 9 נקודות ב-2-3 דקות, חיפה יכולה לעשות את זה בדקה 2 בצד השני. לגמרי. אגב, ג'ני סימס יש לה קליעה מדהימה משלושה, והיא לא צריכה את זה. היא לוקחת יותר מני שלשות לדעתי במשחק הזה. זה אגב בגלל שמלחיצים אותה מאוד ולוחצים עליה, אבל היא יכולה ללכת פנימה מתי שהיא רוצה. איזה יופי. קרש עכשיו. הנה, חיפה לא סוגרת לריבאונד. ריבאונד התקפה חמישי של דקי הכהן. וכשסימס כבר עושה את הדרייב הזה לתוך הסל, אף אחד לא יכול לעצור אותה, בטח לא הופקינס, שאגב, העבירה הקודמת שלה הייתה שנייה. עכשיו צירלין מכשיר אותה עם שתי העבירות, וזה הגיוני לחלוטין, אבל היא נזהרת שלא לעשות עכשיו את השלישית. ראינו גם עכשיו באופנסיב ריבאונד של כהן, היא פשוט קופצת לבד, לא, מוסבי לא שמה עליה גוף, ויש לה 5 אופנסיב ריבאונד. מוסבי עכשיו מורידה את הכדור שלה לאלון, אולי, הנה בבקשה, שתי הנקודות של שי אלון הן שתי נקודות ראשונות, ששחקנית שהיא לא הופקינס, מוסבי או בון. חיפה חייבת עוד הרבה יותר. עכשיו לחץ, והן מצליחות להוביל כאן לאיבוד הכדור. ואגב, זה מה שחיפה צריכה לעשות. הם התחילו את המשחק הזה, לא עשו את זה עכשיו, אולי קצת עייפות, אולי קצת עבירות, אבל זה מפתח מאוד מאוד גדול. להלחיץ, לתת לעדן ציפל להוריד כדור למגרש, לתת לדן סוויץ' להוריד כדור למגרש, לתת לאטינגר להוריד כדור למגרש. ואנחנו רואים, כשחיפה לוחצת, דברים טובים קורים. כן, לגמרי. שוב, זה עבד להם כל כך טוב בתחילת המשחק, ראינו שם משהו כמו 4 איבודי כדור מאוד מהירים של ראשון. בואו נראה מה הם עושות עם ההתקפה הזו.
וון עכשיו שירה את זה לאופקינס, אטינגר חזרה לשחק, גם קסטן חוזרת בחיפה. מוסבי, אלדהן סוויץ', עכשיו כהן בא לעזור, שתי שניות לזרוק, והנה סימס רייך סוגרים לריבאונד. והנה, קבלי שתיים על אחד, קל. לא כל כך קל, ואופקינס בא לראות שהכל בסדר, זה לא צריך להיות עבירה בלתי ספורטיבית לדעתי, נראה מה השופטים יגידו, אבל זאת שלישית של צ'לסי אופקינס. כן, זה משמעותי מאוד. לא יכלה ככה... בגלל שהיא תפסה בסוף. יכול להיות שהיא באמת הלכה לכדור, אבל זה היה נראה כאילו היא הולכת לכיוון הראש. אני חושבת שזה בעיקר היה כדי לנסות לא ליפול עליה, פחות או יותר, עם האנרגיות. כן, ודווקא אופקינס הייתי מצפה ממנה, עם הניסיון שלה לדעת שהעבירה שלישית שלה, עדיף לקבל שתיים קלות מציפל מאשר שאופקינס תקבל עבירה שלישית. ועכשיו אם זה בלתי ספורטיבי, אז בכלל. כן, ועכשיו היא גם מבינה שזו שלישית לדעתי, אני לא בטוחה שהיא ידעה קודם, לפחות לפי הפרצוף שהיא עושה. וצירלין ככה מדבר איתה על זה ש... חלף? או שלדעתי היא קיבלה טכנית קודם. אני רק רוצה לראות, הרי אסור, שתי עבירות טכניות זאת הרחקה. לדעתי טכנית ובלתי ספורטיבית זה לא, אני רוצה לוודא שלא תהיתי פה משהו בחוקה, ואכן נראה את אופקינס בהמשך המשחק. כן, לא נראה לי, נראה לי שהיא הורדה לספסל, לא יותר מזה. אוקיי, בסדר, כל עוד היא נשארת שם בצד הזה, זה בסדר. כן. קהל של חיפה לא אוהב את זה, בסדר, זכותו, קהל ביתי, את יודעת, אם הוא היה אוהב את זה, היינו בבעיה. כן, וזה, יש פה עכשיו שתי דקות ו-22 שניות מאוד מאוד משמעותיות. לראות עכשיו שהשריקה הזאת, לא משנה, נכונה, לא נכונה, זה גם לא רלוונטי, זה כבר היסטוריה. איך חיפה עכשיו מתמודדת גם עם זה שאופקינס עם השלישית על הספסל, גם עם זה שאת יודעת, ראשון פה, גם יהיו לה זריקות מהקו, גם הכדור יישאר שלה, ראשון פה מובילה. הנה, היא יורדת מהספסל הזה. אופקינס מסיימת עם הבלתי ספורטיבית הזו, וזה מהלך שוב, לא יודעת. א', אני למדתי משהו חדש, אני חייבת לומר, אני ידעתי שאסור לעשות שתי עבירות טכניות, ואז מורחקים. לא ידעתי שטכנית ובלתי ספורטיבית זה אי נוח. כל מה שאמרתי בדקה האחרונה, תעשו דלית. מה שקרה פה הוא היסטרי לגמרי. את יודעת, אופקינס לא פה, וחיפה בלי אופקינס. בטח היום. את יודעת, אני מסתכלת על זה, השחקנית ב-17 וחצי דקות שנתנו לה לשחק, או שהיא נתנה, שוב, כן, גם עליה, כן, שחקנית במעמד שלה הייתה צריכה להיזהר מזה. 10 נקודות, 6 כדורים חוזרים ו5 אסיסטים, זה מה שהיא עשתה. לא, היא המנוע של הקבוצה הזאת, זה אין שאלה בכלל. אבל עזבי, היסטוריה, מה שהיה היה, חיפה עכשיו, מבחן בגרות, את יודעת, מה זה גדול, זה לא בגרות, זה דוקטורט. את מקום ראשון בליגה, אם היא רוצה באמת לעשות משהו גדול, צריכה לדעת לנצח גם בלי השחקנית הכי טובה שלה, ובינתיים ראשון, את יודעת, חוגגת פה. 5-14-3 לראשון לציון, דהן סוויץ' עכשיו עם השלשה. נזכיר שרק לפני משהו כמו 10 ימים הצטרפה לראשון לציון, ויופי של שדרוג לקבוצה, גם בשבילה אגב, לא הצליחה לבוא לידי ביטוי בחולון בתחילת העונה הזאת. מה זה לפעמים בחירה של שחקנית צעירה בקבוצה כזאת או אחרת? כמובן שיש המון משתנים, אני לא נכנסת אליהם, אבל דן סוויץ' פה עכשיו, ותראי, היא פורחת, וזיו ארז, אם יש מישהו שיודע לגדל ולתת לשחקניות ישראליות לבוא לידי ביטוי, זה הוא, וזה פשוט תענוג לראות את זה. מוסבי עכשיו לא מצליחה לעשות את הנקודות, נפלה גם לא טוב, חיפה מתפרקת, תרתי משמע, אבל חיפה לא מוותרת. הנה, עוד חטיפה, וון עכשיו, מוסבי קמה כדי לא להפריע, אבל עוד לא לגמרי תקינה. הנה, עכשיו מקבלת כדור על דהן סוויץ', יופי, והנה סוף סוף גם שתיים ושלוש של קסטן. תשמעי, חיפה צריכה לקחת עכשיו את 22 הדקות שנותרו של המשחק הזה, ו... להעלות את עצמה ברמת הבגרות, אוקיי? להוכיח שמעבר להכל, א' היא קודם כל קבוצה, ולא תלויה רק בשחקנית כזו או אחרת, טובה ככל שתהיה. ב' לראות עכשיו מבחינת בגרות של משחק, איך מתמודדים. כן, השופטים הצפנו אותם, הם כועסים עליהם, חושבים שזה לא הגון, אבל קבוצה שרוצה לקחת אליפות, קבוצה שרוצה לקחת תארים, צריכה להוכיח איך היא מתמודדת גם בתוך הנסיבות הללו. לגמרי. זה מזכיר לי בעונת 2012-2013, ששיחקתי ברמלה, זה היה השנה באמת המדהימה של רמלה שחוברה, שנבנתה, התפרקה וחוברה לה יחדיו אחר כך. וא'
אליסון הייטאוור, כולם יודעים, היא הייתה הכוכבת של הקבוצה שלנו, וזה היה בחצי גמר נגד רמת השרון, והיא לא היה לה איזה עניין רפואי, היא הייתה בבית חולים, והיא לא הופיעה למשחק, משחק סופר חשוב, וכולנו, איך אומרים, אמרנו אוי ואבוי, אוי ואבוי. ידענו לנצח את המשחק הזה גם בלעדיה, כמובן, השאר היסטוריה, גם לקחנו אליפות, אבל זה נכון, קבוצה שהיא קבוצה באמת, קבוצה שהיא קבוצה שלוקחת תארים, זאת קבוצה שיודעת גם להתמודד בלי כוכבת כזאת או אחרת, כמובן למשחק אחד, לא לעונה שלמה, וחיפה צריכה להוכיח את זה היום. כן, לגמרי, אני מזכירה לך את רמת גן של שנה שעברה, סדרת חצי הגמר נגד רמלה, עם עדן רוטברג שאחרי בפיגור של 2-1 לא עלתה, וככה כבר סוג של סיימו את העונה מבחינתם, ובסופו של דבר סיימו את העונה עם דאבל. לא חסר סיפורים כאלה, וזה הקבוצות הגדולות באמת מלאות בסיפורים האלה, והנה. כן, נעד סוויץ' עכשיו ריבוד של הכדור, ובון עם הרבה אנרגיה לוקחת אותו לתוך הטבעת. ודעת, חיפה עוד מאז אותה, זה עוד יכולה א' להוריד את ההפרש אפילו, ואם מבחינתה יורדת במחצית בהפרש חד ספרתי, משחק פתוח. לגמרי, ואני אומרת לך שיהיה מאוד מאוד קשה לראשון לשחק עכשיו אחרי ההוצאה של הופקינס, כי לפעמים דווקא בסיטואציה הזאת הרבה יותר קשה לקבוצה שמובילה בידיעה שהקבוצה שמשחק נגדה הכוכבת שלה לא נמצאת, זה יהיה מאוד מאוד מעניין להמשך. בואו עכשיו, הזריקת עונשין קצת מוזרה. אתה יודע, אבל 50% מהמקרים זה הולך פנימה, לפחות היום במשחק. שוב חיפה עם לחץ, אטינגר עכשיו מוציאה את זה לסימס. ג'ני סימס. לא נחה היום, אבל אתה יודעת, מה שנקרא, מה חדש? שש לזרוק, סימס, עכשיו כבר אין לה ברירה. טוויטו שם מולה. יש עזרה של מוסבי. תקשיבי, חיפה נתנה 23.9 שניות. הגנה טובה מאוד, ובסוף היא מתפתה למהלך הזה. כן, מורן, את יודעת, הגנה שאומרים 25 שניות. 24, ועוד שנייה סגירה לריבאונד ולקחת את הריבאונד. וזה טעות, מסכימה איתך, ובגלל זה זה כל כך מעצבן, כי באמת שחיפה עושה הגנה טובה. ובסוף מצילה את ראשון עם העבירות המיותרות האלה שנייה לסוף שעון. סימס תקבל עכשיו 36 שניות של מנוחה, כי זיו ארז מבקש להחליף את הקולט, ויעלה את עמית טרנר במקומה למהלכים האחרונים. ג'ני סימס 20 נקודות. כן, עוד יום במשרד. 8 כדורים חוזרים, 4 אסיסטים, אבל כמו שאמרת, גם 6 איגודי כדור. שתי הקבוצות בלי עבירות לתת להבדיל מהרבע הקודם. זינגר עכשיו מול בלוק, מוציאה את זה לטוויטו עם הקרש. וון שם על הריבאון, תוקפת יפה את הטבעת, גם זה בחוץ. עוד אחד, עכשיו זה כבר הולך לסבור. כן, וון היא שחקנית שלוקחת הרבה לוס בולס, גרבג' בולס, יודעת לשים את הכדור בהסל פליי. וזה חשוב מאוד עכשיו לחיפה המצב הזה. זריקה קצת מהירה, נותנת כאן 3 שניות אחרונות, אבל איבוד שם של זינגר, איכשהו מוסבי זוכה בו. לא היה רחוק מלהיכנס פנימה. מחצית ראשונה, וואו.